סוסיטה, המכונית הישראלית המיוצרת במפעלי אוטוקארס בחיפה. האם אוטו קטן יותר מסובך מאשר אווירון? האם אוטו קטן יותר מסובך מאשר תותח מתוחכם? היה ברור שזה לא היה נכון כל התכנון של זה. אתה יודע מה, תקרא לזה קופי. במזרח התיכון אי אפשר לעשות ביזנס בלי לשלם למישהו. והמזרח התיכון זה גם כולל את מדינת ישראל. שם היו קומבינות בגדול. שום דבר לא הודיע לנו מר שובינסקי. הוא אמר תמיד שיהיה טוב וטוב וטוב. זה לא שחיתות מבחינתך. אתה מקדם את האינטרסים העסקיים שלך. הוא ידע שהוא נרדם. הוא ידע גם מי חוטף אותו. הוא אמר שגם רוצחים אותי. אני לא מבין למה עשו לי את כל הדברים האלה.